דונלד טראמפ, לשעבר נשיא ארצות הברית, עוזב את וושינגטון הבירה כשבאמתחתו כתב אישום פלילי נוסף. This is a very sad day for America. טראמפ חזר לוושינגטון אתמול, לא כמנצח, גם לא כאורח, אלא כנאשם בתיק פלילי חמור. This is a persecution of a political opponent. This was never supposed to happen in America. בתוך אולם בית המשפט האווירה הייתה עניינית והדיון קצר. הנאשם טראמפ שמע את סעיפי האישום, כפר בהם והשיב בקצרה לשאלות השופטת. מהרגע הראשון היה ברור שזו אינה סביבה אוהדת לנשיא לשעבר, לא באולם ולא מחוצה לו. Lock him up! Lock him up! בתום הדיון קבעה השופטת את ה-28 באוגוסט בתור המועד בו יתקיים הדיון הבא, עדות לכך שגם השופטת וגם התביעה מעוניינים להזיז את המשפט הזה מהר מאוד, הרבה יותר מהר מכפי שדונלד טראמפ ועורכי דינו היו רוצים לראות. This is election interference at its finest. against the leading candidate right now for president for either party president trump is under siege in a way that we have never seen before זה קו ההגנה הציבורי של דונלד טראמפ מדובר ברדיפה פוליטית ותומכיו הלא רבים יש לומר שהתייצבו מחוץ לאולם לגמרי מסכימים עם הקביעה הזו All I know is this courthouse is corrupt right here man corrupt they've been corrupt for 2.5 years Where have you been? בחוץ נשמרה אווירת הקרקס, אבל בנימה ידידותית. דומה שגם תומכי טראמפ וגם מתנגדיו כבר רגילים להיפגש על מדרגות בתי המשפט. זה התיק הפלילי השלישי של דונלד טראמפ, אבל הוא החשוב והדחוף מכולם. התביעה מאמינה שאפשר להגיע להרשעה עוד לפני הבחירות. התיק נחשב לפשוט יחסית והשופטת ידועה בתקיפותה כלפי פורעי השישה בינואר. שוטרי משטרת הקפיטול שנלחמו במסתערים באותו יום ראו אתמול רגע של סגירת מעגל. It was great to see that the former president is being treated like any other American. טראמפ ועורכי דינו התענו בבית המשפט שהנשיא בסך הכל דיבר, לא הסית, לא פעל נגד תוצאות הבחירות, רק הביע את דעתו. America, you're entitled to raise a question. You're entitled to question whether it was honest or not. But you know what? You shouldn't be prosecuted for your thoughts. טראמפ עזב את וושינגטון, אבל ייאלץ לשוב אליה עוד הרבה, כרגע רק לצורכי ביקור בבית המשפט, כנאשם. נתן גוטמן, וושינגטון.